תרימו, עוד. מההתחלה. עוד. לעבור. יאו, הרדי. ככה מיישרים הגה. הכנף חדשה, בבקשה. צערו על התיק שם. 2, 3. להרים. לכוון. להכניס. עוד. להוריד. לאט. די, זהו. להוריד. לא עשית כלום עדיין. הוא שווה. להוריד. רגע, דחוף אותו קצת פנימה. זהו. עכשיו להוריד. החוצה. 2, 3. זהו, להשכיב אליי. יאללה, להרים. חבורת ארוחת הבוקר, חבר'ה. ככה. סדנת תיקונים שלא ראיתם. לא להאמין. גבר, יצאת, חסכת לי 500.